אנשים מטורפים, הגיעו לנו מכתבים של רעיונות למפלגות שלא קיימות בישראל, ואני קורא לכם דברים אותנטיים מעם ישראל. דודו שלום, יש בעיה שכל העם וכל העולם סובלים ממנה, ואני מבקש להקים מפלגה בשביל כל הסובלים מגזים. כמו זה שבא לרופא, אומר לו, דוקטור, יש לי גזים, אומר לו, באת בזמן, תמלא לי את המצית. דודו שלום, כל האנשים שלא מצאו חנייה בתל אביב, אני רוצה להציע את מפלגת הפריירים בישראל, מפלגת הנשים שלא יודעות לנהוג. יש כאן מפלגה נהדרת, רק יש בעיה, בעלים הנאמנים לנשותיהם. הבעיה שלא השיגו מניין למפלגה, ויש פה דבר שילדים אסור להם לראות. מפלגת הנשים שלא גומרות. יופי, שישלחו אותם אליי, למפלגה. אנחנו רוצים להזמין את אלה שכן הזמנו לכאן, והנה המועמד הראשון שהתקבל לתחרות, והפרסים הם ממש רציניים, למפלגות אבסורדיות שבעם האבסורדי במדינה המוזרה הזאת עדיין חסרות, הוא גדי המל. בבקשה. גדי, מאיפה אתה בארץ? אני מאילת, אבא לגיא ונוי. בן כמה? בן 47, פנסיונר. בגלל 47 פנסיונר, הלוואי עליי. טוב, אתה רוצה, תיתן לי את הכליה שלך ותהיה פנסיונר במקומי. אוי, סליחה, לא ידעתי. זה בסדר, קמים עם חיוך בבוקר. העיקר עם פיפי בבוקר. גם זה, שזה עברנו השתלה. אה, באמת? כן, יש לנו... גדי, איזה רעיון יש לך למפלגה חדשה בישראל? אני המועמד של מפלגת שקר לראשות הממשלה. שקרנים. אנחנו לא משקרים, אנחנו חושבים שזה הזמן לאחד את כל השקרים בעם. יפה, אתה יודע איך יודעים שישראלים משקר? ישראלים לא משקרים. לא, יודעים, כשהוא אומר, אני אגיד לך את האמת. תעמוד שם בצד רק שנייה. המועמדת הבאה היא דפנה גיל בר חיים, בבקשה. דפנה, דפנה, בת כמה? 31, עוד מותם. מאיזה מקום? מקרמיאל. קרמיאל ואילת, סמוכים זה לזה. מה הרעיון שלך למפלגה? מפלגת הנשים הסעירות. הגיע הזמן לחיות בשלום עם הסערות של גופנו. ובאמת חשבתי שאם עליכם זה נראה לא כל כך רע, אז למה לא עלינו? לא לגלח שיער, לא פה, לא פה, לא שכי, לא כמו נימור. די, מספיק לשעבה, למריטות, די לכאבים, תצביעו בעדי. מפלגת שיער. ביחד נכבוש את המדינה בשערה. וואי, מדינה פה. עמית כספי, בבקשה. הרעיון שלך, בן כמה אתה קודם כל? 30, איפה אתה בארץ? יוקנעם. ומה אתה מציע למפלגה? אני מועמד מטעם המפלגה של הגברים שנשואים לנשים פולניות. ולא צריך להרחיב את הדיבור, נעמוד שם. אתה יודע איך פולניה אומרת אני רוצה לשבת? אז אני אעמוד. איך פולניה אומרת כן? לא. כן, מומי בר דוד, בבקשה. בן כמה, מאיפה? 37, מחיפה. והרעיון שלך למפלגה הוא? אנחנו ממפלגת המאוהבים בפרות, ואנחנו מתכוונים להריץ פרה לראשות הממשלה, כי סוף סוף צריך להיות פה ראש ממשלה של מולם. עכשיו אתם רוצים, זה מצחיק, זה לא מצחיק בכלל. לפני שאנחנו הצמדנו לכל אחד מהם נציג של חברות פרסום מפורסמות וגדולות בישראל. החברות, אנחנו נותנים לכם משימה. לשבוע הבא אתם מכינים לנו סיסמה, כל אחד למפלגה שלו, וג'ינגל של 30 שניות למפלגה. בשבוע אחרי זה גם סרט פרסומת למפלגה, ואז יבואו חבר שופטים שיהיו מורכבים מחברי כנסת. והם יחליטו מי המפלגה הזוכה. אל גדי, גדי המל, בוא אליי בבקשה. אני רוצה לצרף אליך את איתי ממשרד דרורי שלומי ארואטי, בבקשה. היי, איתי.
הפרויקט שלך להריץ מפלגת שקרנים בישראל, אני מקווה שיהיה לכם ג'ינגל לשבוע הבא, וסיסמה. יהיה. אין לך בעיה. נפלא בדרור שלום להתגייס בשביל. באמת? קדי כאן. כל הכבוד. כל הכבוד על שיתוף הפעולה. תודה רבה לכם. בואי אליי בבקשה. דפנה? משרד ליניאל די-די-בי. יעבדו איתך. ליניאל די-די-בי. בואי בבקשה. ורדה. היי, מה התפקיד שלך במשרד? אני מנהלת הקריאיטיב. מנהלת הקריאיטיב במשרד פרסום ענק. ענק? למענך? נכבוש אותה. בשערה, כמו שהיא אמרה. נגד מריטת שערות בגוף, שנשים תישארנה, מה שקוראים, כסעירות מכאן ומכאן. בהצלחה. כן. אליי, בוא בבקשה, עמית. עמית, אתה נשוי לאישה פולניה? כן. באמת, נראה מדוכה. ואני רוצה להזמין לך את רון ממשרד גליקמן נטלר מיידלר. רון, אלן, אתה צריך לשכנע שמפלגת האנשים הנשואים פולניות הם באמת מקופחים והם זקוקים לקמפיין פרסומי טוב. תעמדו בזה? זאת תהיה עבודה קשה, אבל אנחנו... דווקא לך יש עבודה קלה. אוקיי, בהצלחה לכם. ואתה... אתה, מומי, אתה מקבל את משרד רבן גולני, בחור בשם עמית. עמית, בוא אליי. מה התפקיד שלך? קופירייטר. זה הקופירייטר, זה האיש שממציא את הסיסמאות. הוא ימציא לך את הסיסמה לאוהבי הפרות, הוא יצמיא לך את הג'ינגל. דרך אגב, אתם תבצעו את הג'ינגלים. ושוב, הפרסים יהיו לכולכם, אבל זה שיזכה במקום הראשון, הפרס הגדול ביותר. בהצלחה לכולכם. כדי שהתוכנית באמת תקבל תנופה, אני...